שלום לכן, כאן חדשות הלילה. אנחנו פותחים כרגיל עם מבט חטוף על כותרות מהדורות הערב. כאן בחדשות הערב עם גאולה אבן, תמר אלמוג דיווחה שהמשטרה פתחה בבדיקת המסמכים המסווגים שהוציא מהכלא ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט. ביום ראשון אגב צפויה ועדת השחרורים לדון בבקשתו של אולמרט לצאת לחופשי. בחדשות 10 פרסם רביב דרוקר ביקורת חסרת תקדים של ראש המכון לרפואה משפטית נגד אחד מבכירי רופאיו, הדוקטור קונסטנטין זייצב. לדברי המנהל, דוקטור חן קוגל, חוות הדעת שגיבש זייצב אינן מקצועיות ועלולות לשלוח חפים מפשע לכלא. לפי הדיווח בערוץ 10, קוגל דורש כבר זמן רב לפטר את זייצב, אבל נתקל בהתנגדויות מכיוון משרד הבריאות. ובחדשות 2, אודי סגל דיווח על זעם בימין, על ראש הממשלה נתניהו, שהסכים להכפיל את גודלה של העיר קלקיליה על חשבון שטחים בשומרון. זו תוכנית שסוכמה על פי הדיווח מאחורי גבם מול הממשל האמריקני. בלשכת ראש הממשלה אומרים בתגובה שזו תוכנית ישנה שאושרה כבר לפני כשנתיים. מה אצלנו? כאן, בחדשות הלילה. מיד. אז מה העסיק אותנו היום? ניסיון להתנגשות פוליטית בארצות הברית. המצליף בקונגרס הוא האיש השלישי בחשיבותו בבית הנבחרים, נורא ונפצע קשה. היורה פעילה המפלגה הדמוקרטית שכינה את הנשיא טראמפ בוגד, ומיד יהיה כאן נתן גוטמן עם כל הפרטים האחרונים. בשורה כלכלית או כלכלה פוליטית? זאת השאלה בעקבות ההכרזה המפתיעה של שר האוצר כחלון היום על מגה הגרלה בפרויקט של מחיר למשתכן. ומחאת הנשים ברשת צוברת תאוצה, כשירצחו אותי, השטג, נשים מספרות איך יסקרו בתקשורת את רציחתן בידי בני זוגן. וקמפיין יוצא דופן בעולם הערבי קורא לטרוריסטים אסלאמיסטים לעבוד את האל בדרכי שלום. טוב, המתח הפוליטי בארצות הברית הוא מחריף לרמה שלא ראינו כבר שנים. היום אנחנו מדברים על ניסיון ההתנגשות בכמה חברי קונגרס רפובליקנים סמוך לוושינגטון, בעיר אלכסנדריה שבמדינת וירג'יניה. לפחות 5 בני אדם נפצעו, בהם גם האדם השלישי בחשיבותו בבית הנבחרים, סטיב סקאליס שמו. הוא נפצע קשה ונותח, מצבו מוגדר עכשיו קריטי. היורה שמו ג'יימס הודג'קינסון, הוא בן 66, פעיל במפלגה הדמוקרטית. הוא התנדב גם במטה של מועמד השמאל ברני סנדרס בבחירות האחרונות. בעבר הודג'קינסון כינה את הנשיא טראמפ בוגד ודרש לפעול נגדו, והיום הוא הצליח לראות כ-100 כדורים עד שנהרג מאש השוטרים במקום. בוושינגטון נמצא כעת שליחנו נתן גוטמן, שלום לך, לילה טוב. ולפני הכל, מה מצבם של הפצועים? שלום, לילה טוב, רומי. מצבם של הפצועים אינו ברור מכדי הצורך כרגע. תחילה נמסר שלא נסקפת סכנה לחייו של איש, אבל כעת בבית החולים אומרים שחבר הקונגרס סקליס יצא מניתוח ומצבו קשה. מצב קשה מוגדר גם מצבו של אחד הלוביסטים אשר נורו ונפצעו באירוע הזה. כמו כן, אנחנו יודעים שישנם 2 שוטרים ועוזר פרלמנטרי שנפגעו. מצבם כנראה קל יותר, כך שכרגע לא ברור אם יש סכנה לחייו של מי מהפצועים. הם כולם נמצאים בבתי חולים. כן, ומוקדם יותר, נתן, שמענו גם את הנשיא טראמפ בעצמו שקורא להתפלל לשלומם של הפצועים. Many lives would have been lost if not for the heroic actions of the 2 Capitol police officers who took down the gunman despite sustaining gunshot wounds during a very, very brutal assault. נתן, מה אנחנו יודעים על הרקע של אותו הודג'קינסון, היורה? כן, הודג'קינסון, אשר נהרג מירי השוטרים, עבר באחרונה ממדינת אילינוי למדינת וירג'יניה. ומה שאנחנו יודעים עליו בעצם זה ממה שהרשויות כבר בדקו ומצאו במדיה החברתית, בעיקר בפייסבוק. הוא היה מתנדב בעבר בקמפיין של ברני סנדרס לראשות המפלגה הדמוקרטית בבחירות האחרונות. לא מתנדב מאוד בכיר או חשוב, אבל בכל זאת הזדהה עם סנדרס פוליטית. והוא היה חבר בכמה קבוצות שמאוד עוינות את הנשיא טראמפ.
ואחת מהם אף הוא התבטא על כך שהנשיא טראמפ הוא בוגד. היו שם קבוצות שאמרו שצריך להיפטר מהרפובליקנים. לא ברור אם הייתה שם קריאה ישירה לאלימות, אבל ברור מאיזה כיוון של המפה הפוליטית הודג'קינסון מגיע לאירוע הזה. ושוב, מכיוון שהוא לא השאיר אחריו שום מכתב או הסבר, אז אנחנו יכולים רק לנחש שהרקע הפוליטי הזה הוא שדחף אותו למעשה הזה היום. ישנם גם עדויות על כך שלפני שהוא פתח במסע הירי, הוא שאל את אחד מחברי הקונגרס שם, מי זה מתאמן במגרש הזה, האם זה הרפובליקנים או הדמוקרטים, כשהוא שמע שאלו הרפובליקנים, הוא החל לראות. ישנן תגובות נוספות במערכת הפוליטית לאירוע הזה, מסנדרס למשל? יש, קודם כל, יש לומר גינויים מקיר לקיר. שמענו את הנשיא טראמפ, מנהיגי הקונגרס משתי המפלגות, כולם התייצבו לגנות את האירוע הזה. בהחלט לא דבר שגרתי כאשר פוליטיקאים אמריקנים בכירים מותקפים בגלל העמדות הפוליטיות שלהם, ולכן הזעזוע עמוק כל כך. וכמובן, ברני סנדרס עצמו גם כן התנער מהדברים וגינה אותם בתוקף. הנה קטע מדבריו. I have just been informed that the alleged shooter at the Republican baseball practice this morning is someone who apparently volunteered on my presidential campaign. I am sickened by this despicable act. נתן גוטמן, וושינגטון, תודה רבה לך, לילה טוב. טוב, בחזרה לשכונה שלנו ולמשבר החשמל בעזה. הממשלה מנסה להשיב למבקרים שטוענים שצמצום החשמל לעזה משחק לידי יושב ראש רשות הבאס. והיום אומר גורם מדיני שישראל שוקלת בתגובה לקצץ גם בחשמל שמועבר להרים בגדה. פחות שעתיים ביום של חשמל. הסיבה הרשמית, יושב ראש הבאס החליט לצמצם את התשלומים של הרשות לישראל על החשמל בעזה מצידו כדי לפגוע בחמאס, אבל ישראל לא חייבת לנווט את הפגיעה כפי שהוא רוצה. כך סבורים בירושלים. האם כל המהלך הזה הסתיים בסופו של דבר בהסלמה? זה החשש. תשמעו התבטאות נדירה ומעניינת של ראש השבק עד לא מזמן, יורם כהן. הוא התראיין הבוקר לקלמן ליברמן, בכאן רשת ב'. אני חושב שהחמאס אין לו עניין להגיע איתנו לאימות נוסף. בוודאי שהפוטנציאל תמיד קיים, ואף פעם אנחנו לא יודעים בכל זמן נתון מה הקש הבא שישבור את גב הגמל או יביא להתפרצות. כבר שנתיים שהתקווה היחידה לקורת גג שמעניקה המדינה לעשרות אלפי זוגות בישראל היא הגרלה. מזל. או שתצליחו לזכות בהטבת מחיר למשתכן, או שלא. ומעכשיו, במוצאי שבת, מגה הגרלה. כן, הנחות על 15,000 דירות ב-24 יישובים התפתחו להגרלה. בהרצליה כמעט 1,200 יחידות דיור, במודיעין 1,000, בראש העין 1,700, בבאר שבע 1,300. כן, זו הכרזה מהיום. חשוב להגיד שבפועל, אם כל ההגרלות יגיעו לקו הסיום, לא דבר שמובן מאליו. מדובר במספר דומה לזה שזכו בו עד היום בני המזל של מחיר למשתכן. ועוד כוכבית קטנה, עד היום איש לא נכנס לדירה בפרויקט הזה. אז מה בכל זאת יהיה במוצאי שבת? שאול אמסטרדמסקי הסביר את לוחות הזמנים. המגה הגרלה תיפתח במוצאי שבת הקרובה, והזוגות הצעירים יוכלו להירשם לשלושה פרויקטים ולדרג את סדר העדיפויות שלהם. היא תיסגר בתחילת חודש יולי, ובאמצע אוגוסט הזוגות הצעירים ידעו במה זכו, אם זכו. אף אחד לא יספר לי איך בונים דירה בחצי שנה. אני לא יודע איך עושים את זה. אנחנו לא עובדים עם מדפסת תלת ממד. אנחנו עובדים עם בלוקים ועם בטון. כן, אבל מה הסיכוי שבסופו של דבר לא תקום ממשלה חדשה, יוחלף שר האוצר, ישתנו הפקידים וכל המהלך הזה ירד לטמיון? לכחלון הפתרונים. אנחנו בנינו את התוכנית בצורה כזאת שלא חשוב מה יהיה ואיך יהיה. אני לא חושב ולא מאמין שיהיה מישהו שיכול לעצור את הרכבת הזאת. זאת רכבת שלקח לנו זמן לעלות אותה למסילה, היא על המסילה, היא עדיין לא במהירות שאנחנו רוצים, אבל היא במהירות די טובה, אפילו מעבר. הרכבת הזאת לא תעצור. ולא. סיפור אחר. בעלת גן ילדים בחולון וגננת בחירה שהורשעו בשנה שעברה בתקיפת ילדים, נידונו היום לשבעה חודשי מאסר בפועל. מלבד ניצה חכמוני, בעלת הגן, והגננת דורית נחום, הורשעו עוד שלוש גננות וסייעת בסיפור הזה. הן נידונו לעבודות שירות.
זה קרה במהלך מבצע צוק איתן. צוות הגן תקף את הילדים בכמה הזדמנויות, זה תועד. בין השאר הן משכו אותם בחוזקה, גררו אותם על מזרנים. היום עם מתן גזר הדין, הורי הילדים שנכחו באולם, מחו כפיים. אנחנו מרגישים הקלה אחרי שלוש שנות מאבק מאוד מאוד קשה. נאבקנו, אני חושב כולנו, כל ההורים בטיפת הדם האחרונה. אנחנו מסופקים, היה אפשר יותר, אני לא אומר שלא, אבל אין ספק שבית המשפט לקח את צד הילדים ונותן פה מסר משמעותי שאסור לפגוע בילדים. אנחנו לא מסיימים כאן, אנחנו כמובן נמשיך להיאבק למען שלום הילדים כולם בישראל. יש עוד הרבה מה לעשות ואנחנו נעשה את זה. גם הנתון הבא לא צריך לרדת מהכותרות. ארבע נשים נרצחו בישראל רק השבוע. וברשת החברתית יש כמה פעילות שלא מוכנות להניח לזה עד שהממשלה תשקיע משאבים בעצירת המגמה הזאת המסתמנת. לקמפיין החדש קוראים כשירצחו אותי. ורוני מיינימר מכאן דיגיטל איתנו הלילה בדיוק בעניין הזה. לילה טוב. היי רומי, מה העניינים? טוב, תודה רוני. את יודעת, התעוררתי היום בבוקר והפיד שלי היה מלא בקמפיין הזה בעצם, עם חברות שכותבות כשירצחו אותי, כשירצחו אותי. מה הסיפור שמאחוריו? התחילה איזושהי מחאה אינטרנטית אתמול, בעקבות לא מעט נשים שנרצחו בשבוע האחרון, ובעצם לא מקבלות במה בשום מקום, אז מאות נשים התחילו לקחת חלק בקמפיין, לשים את ההאשטג שירצחו אותי, והתחילו לראות את זה בהרבה מאוד מקומות ברחבי הרשת. אני מאוד רוצה להקריא לכם שניים מהדברים שראינו. כן, בוא נראה. מורן האור נמצאה בתל אביב, בת 34, אימא לפאותה. זה מה שישאר ממני וממך. ארבע נשים נרצחו השבוע ורק יום שלישי. ושרון דולף כותבת, כשירצחו אותי, ראש הממשלה לא ידבר על זה, גם לא השירות בממשלה. אני אכנס לסטטיסטיקה הלא חשובה הזאת של המיעוט הלא חשוב הזה, נשים. כן, האמת שזה עושה את העבודה, הקמפיין הזה. בוא נשמע מה מספרת לנו אחת מיוזמות הקמפיין. מה שרצינו לעשות זה קמפיין שיחבר בין כל הנשים, שיבהיר שאף אחת אינה חסינה מפני התופעה הזו, ושיחבר בין כל קצוות האוכלוסייה, בין אם זה אשכנזיות או מזרחיות או ערביות, דתיות, חילוניות, בין כולם, ושיגרום לכל אחת לחשוב מה יקרה אם זה יגיע אליי, וגם לקוראים כמובן שהם יבינו מה יקרה אם פתאום אני רואה בעיתון מודעה על מישהי שאני מכיר. עכשיו השאלה רוני, אם חוץ מלהעלות את המודעות, יש עוד משהו שהרשת החברתית או אפליקציה יכולות לעזור לנו כדי להתמודד עם מצבים של אלימות נגד נשים? בדיוק, אז אני רוצה לספר לכם, אתמול נחשפתי לסיפור מאוד מעניין, שמדבר בעצם על נערה מאוד צעירה שהסתובבה ברחוב, והרגישה שבמשך דקות ארוכות גבר זר פשוט עוקב אחריה ברחוב. היא נכנסה לאפליקציה שנקראת מוסקטר, ולחצה שם הלחצן התראה, שהיא נמצאת כרגע במצוקה. תוך פחות משתי דקות התחילו להגיע סביבה מלא אנשים זרים ולהקיף אותה כדי לשמור עליה. איך זה עובד בדיוק? מטורף. זה פיתוח ישראלי שלנו, של בחור ישראלי. פשוט מאוד לוחצים בתוך האפליקציה על כפתור ההתראה, והרבה אנשים מסביב מקבלים את ההתראה. זה כמו שלמשל בעבר היינו צריכים לצאת לכביש, להרים את היד כדי לבקש מונית. Mm-hmm. היום אנחנו פשוט נכנסים לאפליקציה ומזמינים מונית. Mm-hmm. ממש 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 אותו הדבר. אז ממש כמו נהגי המוניות שיש להם את האפליקציה הזאת, אם נרשמתי אז אני אוכל גם לסייע לחברה שנמצאת עכשיו במצוקה. בדיוק. זה פשוט מדהים איך אנחנו יכולים לעזר באנשים זרים על פני כל מיני אפליקציות של שירותים למיניהם או של גופים ממשלתיים. ודיברנו עם אחת הנשים שהשתמשה באפליקציה הזאת, בואי נראה. בתור סטודנטית שגרה בתל אביב, תמיד מטרידה אותי המחשבה למי להתקשר שיקרה משהו, כי חברים לא תמיד זמינים, המשפחה לא גרה קרוב. אני חייבת להגיד שזה ממש נותן תחושת ביטחון, לדעת שאם חס וחלילה יקרה משהו, יש לי למי לפנות. וגם העובדה שאני יכולה בעצמי לבוא ולעזור לאנשים אחרים, מבחינתי זאת ממש מהפכה בתחושת הביטחון. אז רוני, כמומחית הסושיאל שלנו, יש עוד משהו שאפשר לעשות כשאת מרגישה מאוימת תחת איום? כן, ואני מאוד מאוד רוצה, אם יש כרגע הורים שמסתכלים על התוכנית וצופים בשידור שלנו, אני רוצה להגיד לכם, הילדים שלכם נמצאים ברשתות חברתיות כל הזמן.
תגידו להם שלא משנה באיזה רשת חברתית הם נמצאים, ברגע שהם יוצאים שם בקריאה, הרבה אנשים רואים את זה וזה יכול לעזור להם, לא משנה באיזו מצוקה הם נמצאים. רוני מיינימר, תודה רבה לך. תודה רבה, רומי. מהומה היום בכנסת. זה קרה כשחבר הכנסת מיקי רוזנטל מהמחנה הציוני הציג את חוק הקלון המשודרג שלו. לפי ההצעה, מי שהורשע בעבירה שיש עם הקלון לא יוכל לכהן בכנסת או בממשלה לעולם. זה בניגוד לאיסור של 7 שנים שיש היום. יש משהו מעורר חלחלה בהתנהלות של דרעי, שכל הזמן אומר בעזרת השם, בעזרת השם, והשם מליט את פניו מרוב בושה שאלה נבחרי הציבור שלנו. מליט. מושחתים, גם אתם הזבטתם בעד החוק הקודם. גנבים, שקרנים. במקביל, ממש בזמן שדיברו על השר דרעי בכנסת, יושב ראש ש"ס, שר הפנים, נחקר במשרדי יחידת להב 433 של המשטרה. זאת הפעם השלישית בסיבוב הזה. הוא חשוד שהשתמש לצרכים פרטיים, כמו רכישת נדלן, בכספי תרומה שניתנו לעמותה שמנהלת רעייתו יפה. אז שר הפנים בילה בחדר החקירות במשך 5 שעות, והפעם, שלא כמו בפעמים הקודמות, בלי רעייתו. אנחנו חוזרים ללונדון, לא נדבר הפעם על טרור או על פוליטיקה, אלא על מגדל הדירות הזה שבער במשך שעות ארוכות, ועל מניין הקורבנות באסון, 12 הרוגים, 20 פצועים במצב אנוש, כנראה מספרים לא סופיים. במשטרה המקומית מעריכים שיש עוד לכודים בבניין, אומרים שזה עומד להיות עוד לילה ארוך מאוד. בכלי התקשורת פורסמו תמונות קשות של אנשים שקופצים מהחלונות של הבניין הבוער. ועדי ראייה סיפרו שגלי השן לא פעלו בבניין, בניין בין 24 קומות. הסיבה לפרוץ השריפה הקטלנית הזאת עדיין לא ידועה. הלילה אנחנו רוצים לדבר על קמפיין חדש, מעניין מאוד, שתופס כותרות דווקא בחודש הרמדאן בעולם הערבי, אבל בהחלט יכול להיות מאוד רלוונטי גם אלינו כאן. יובל קינג, כתב דסק הערבים, בוא אלינו, לילה טוב. לילה טוב. טוב, בוא נתחיל עם חלק מהסרטון הזה המדובר, שמגיע מקווייט, ואז תסביר. בבקשה. נחמד? מה הסיפור? נחמד ומושקע. זו הפקה קווייטית, מיוחד לרגל הרמדאן, כמו שאת אמרת. זה סרטון שבעצם נועד גם לקווייט ובכלל לעולם ערבי, יש לו מיליוני צפיות ביוטיוב ובערוצי הטלוויזיה, לבוא לשכנע דעת קהל העולמית, הערבית במיוחד, תקשיבו, דרך הטרור היא לא הדרך הנכונה. אפשר לעבוד את אללה, אפשר להיות מוסלמי טוב ונכון, אבל לא בדרך הטרור, אלא דרך הסובלנות, דרך התדברות אחד עם השנייה, וזה שינוי מגמה שאנחנו רואים ברחבי העולם הערבי בשנים האחרונות. אנחנו יכולים לחבר את זה כמובן גם לתוקפנות של דאעש כלפי מדינות ערביות. לא ספק. בעצם דאעש הוא המוקד, יש הרבה ארגוני טרור כמוהו, אבל דאעש במיוחד שכולם על הכוונת שלו, נוכל לשמוע את החוליה שביצעה את מתקפת הטרור בטהרן, ממש לא מזמן. אומרים מי היה עד הבא שלהם, בואו תראו. תהני דגביבו על הסלול. באבזן, דוואי טהרן, באיזה ניחוי גולה נובתי אבאנה. באיזה ניחוי גולה עדן לוואניש. באבזן, כג'ונדקן ידול אסלאמי, פקד ג'ונדי חוי פלוגלל. פקד בו חוי פלוגלל תהיה פושן. אז סעודיה על הכוונת, והוא גם לא בדיוק אמר סעודיה כמו שאנחנו רגילים לשמוע, נכון? מה הוא אמר? לפעמים מכנים את זה על סעוד, שזה משפחת סעודיה, אבל הפעם הוא אפילו אמר סלול, זה בעצם השבט המקורי שהיה בסעודיה במאה השביעית, שמינית, כי אצל דאעש הכל טרמינולוגיה אסלאמית ישנה, מקורית של המאה השביעית. תראה, עם דאעש באיזשהו מקום זה מאוד פשוט. או שאתה איתם, או שאתה נגדם. הם לא משחקים את המשחק העולמי הזה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהם יוצאים נגד מדינות, ואפילו נגד סעודיה, שהיא מדינה דתית, מוסלמית, מכילה ומקיימת את השריעה, את חוקי האסלאם, מאוד דומה לדאעש. אבל זו עדיין מדינה שיש לה קשרים עם המערב, יש לה מלך שזה לא קשור לאסלאם, ולכן גם היא על הכוונת, כי מבחינה של דאעש יש להם את העיקרון שנקרא תאוחיד, זה משך מה שאנחנו מתרגמים ממונותואיזם. את רואה אותם לפעמים מהאצבע, עכשיו למעלה, מרימה אותם, זה לא רק אנחנו מספר אחת, זה העיקרון של האחד, שיש אל אחד, אוקיי, גם אנחנו היהודים מאמינים בזה, אבל יש גם דת אחת רק, האסלאם, יש מדינה אחת, מדינת האסלאם, החליפות האסלאמית, דאעש הקים, יש שליט אחד,
החליף, אבו בקר בגדדי. ולכן גם סעודיה, למרות שהיא מדינה מאוד מוסלמית, אתם על הכוונת שלנו, כי אתם מקיימים, אתם מדינה ולא חלק מהמדינה האסלאמית, אתם מקיימים קשרים עם המערב, עם ארצות הברית, לכן אתם מטרה גם. יובל, תסביר לי אבל את הטיימינג, את התזמון. מה השתנה שעכשיו הטקטיקה של מדינות ערב נגד דאעש, נגד הטרור, זה פתאום נשמע אחרת? כי זה תוקף גם אותם. אנחנו רואים בכל מיני מדינות, היינו פיגועים של דאעש, צריך לזכור, רוב הפיגועים של דאעש, או בטח רוב ההרוגים, הם ערבים, והם ערבים מוסלמים סונים כמו דאעש. כי דאעש לא רואה במצרים מסוימים מוסלמים לגיטימיים, זה מוסלמים כופרים. אני ואת יהודים, אין מה לעשות, צריך להילחם בנו גם בראייה שלהם. כן. אבל המוסלמים הסונים זה עוד יותר נורא, כי אתם גם מוסלמים, אבל אתם לא מוסלמים שמקיימים את המצוות כמו שצריך. אבל המשבר עכשיו במפרץ, קטר למשל, מה, זה קשור? זה לפני זה, זה לא רק זה, זה עכשיו מתגבר מבחינה הזו שזה כולל לא רק את דאעש, אלא עוד ארגוני טרור, ארגונים שעכשיו הערבים רואים בהם ארגוני טרור, והם לא ראו בהם עד לפני כמה זמן ככה. יש פה שינוי גישה, הבנה בסעודיה, במצרים, במדינות המפרץ, שצריך אסלאם אחר, צריך לחנך לסוג אחר של אסלאם. התחילו לפתוח מרכזים לחינוך מחדש של אסלאם. בבתי הספר תוכנית הלימודים השתנתה. שמענו את סיסי, נשיא מצרים, קורא לשייח אל-עזר, המוסד הדתי הכי חשוב, הממשלתי. תשנו את הגישה, אנחנו צריכים אסלאם שהוא יותר עם איפוק, עם סובלנות, עם הבנה של האחר. נוכל לשמוע סעודי, הוא בעצם שהוא אחראי על המרכז החדש שנפתח לא מזמן בפיקור של טראמפ, אגב, ראינו אותו מגיע לשם, זה מרכז ללחימה בטרור, שמסביר, תקשיבו, טרור צריך להילחם בו כמובן, צבאית, מטוסים, טנקים וזה. כסף אמריקני. כסף אמריקני, אבל גם אידיאולוגית, לחנך את הדור שלנו, כי בסופו של דבר הטרוריסטים של דאעש יוצאים מאצלנו, ממצרים, מסעודיה, מכוויית ומשאר המדינות. اول اهم ان يتم هناك التكاتف والتعاون الدولي من ضمن التحالفات الاسلاميه التي تمت او التحالفات الدوليه او الاقليميه التي تكون في مواجهه التطرف ومكافحه الارهاب يعني لازم لان مكافحه التطرف ومواجهه الارهاب ليست فقط جانب عسكري ولكن يحتاج الى تنسيق الجهود في الجانب الفكري والجانب الاعلامي والجانب الاستخباراتي ايضا يوفال كينغ دسك عربيم של كان تودا تودا لكم אתמול בלילה שוחרר מהכלא הצפון קוריאני סטודנט יהודי אמריקני. אוטו וורמביר, זה שמו, הוא בן 22, חולץ אחרי שנה וחצי של מאמצים דיפלומטיים חשאיים אדירים. במצב בריאותי קשה מאוד, זה סוג של תרדמת. היום חשף ערנסי קורל, עורך חדשות החוץ של כאן, באמצעות טל שניידר עמיתתנו, שבמרכז המאמצים האלה עמד ישראלי שמתגורר בארצות הברית. מיקי ברגמן, הוא זה שניהל את המסע ומתן בפיונג יאנג, עם בכירי צפון קוריאה, והצליח לחלץ את אוטו מעונש של לפחות 15 שנות מאסר ועבודות פרך. פרך, הסיבה אגב לאנישה שלו, של אוטו, היא הסרת כרזה של המשטר במלון שבו שהה. היום ברגמן סיפר לנו, ברגמן המתווך, איך בעצם מתנהלים מול הבכירים במדינה המסוגרת ביותר בעולם. כשלוקחים קייס כזה, העבודה היא מאוד מורכבת. היא כללה במקרה הזה עבודה, פגישות של בערך 20-30 פגישות עם הנציגים הצפון קוריאנים, וכללה נסיעה שלי לצפון קוריאה בסוף ספטמבר, לנסות לסכם את המסע ומתן ואת התנאים. פגישות כאלה הן די מוזרות. יש להם צד פורמלי שהוא מאוד נוקשה, עם שפה מאוד מאוד קשה, ובשפה הקוריאנית, ולפני ואחרי, הרמות כוסית ושיחה באנגלית על איך באמת אפשר להגיע להסכם. כשמכירים את זה, אז יודעים למה לצפות. כשלא מכירים, זה די מפחיד. מדהים. טוב, חוזרים לישראל וגם חוזרים בזמן. בואו תראו, כתובת עברית עתיקה שישבה 50 שנה במוזיאון ישראל ואף אחד מהמומחים לא ממש הבין שהיא שם. היא התגלתה ממש לאחרונה במקרה. מדובר בכתובת דיו עברית מימי ממלכת יהודה, לפני 2600 שנה בערך, על גבי חרס. שבר של חרס, כן? הוא התגלה בחפירות בשנות ה-60 בתל ערד. נחשב במשך עשרות שנים לנקי מכתב, כך קוראים לזה. ורק לאחרונה חוקרים מאוניברסיטת תל אביב חזרו לאותן כתובות דהויות ובדקו אותן מקרוב עם שיטות צילום חדשות שפיתחו, לבדוק אם העין האנושית לא פספסה איזו אות או מילה, ואז מצאו כתובת חדשה לגמרי. מה כתוב שם? זה מכתב בקשה להספקת יין ומזון לאחת מהיחידות הצבאיות. והחוקרים מתרגשים כי הם זיהו בכתובת הזאת מילים חדשות שלא מוכרות במחקר, שלא מופיעות בתנ"ך, מילים שמתווספות עכשיו בזמן שאנחנו מדברים למילון העברי. תוצאות המחקר הזה התפרסמו הערב בכתב העת המדעי פלוס וואן.
טוב, קצת תרבות עכשיו. בעוד חצי שעה בערך יוכרזו בלונדון הזוכים של אחד הפרסים היוקרתיים בעולם הספרות, פרס מן בוקר הבינלאומי. ותופתעו, או שלא תופתעו לשמוע, שיש סיכוי לא רע שהזוכה יהיה אחד משלנו. כי שניים מתוך ששת הפיינליסטים הם סופרים ישראלים. עמוס עוז הוא מועמד על ספרו הבשורה על פי יהודה, וגם דוד גרוסמן על הספר סוס אחד נכנס לבר. כלומר, סיכוי של 33% לזכייה ישראלית. לא רע. מלבד היוקרה שתגיע עם הפרס, הזוכה המאושר יחלוק מענק של 50,000 לירות סטרלינג עם מתרגם הספר לאנגלית. אז אפשר להחזיק אצבעות לנציגים שלנו, זה קורה ממש עוד רגע. במעבר חלק, קבלו את הנשים שמובילות את מועדון תרבות. לילה טוב לדנה ושפרה. לילה טוב, רומי, מיד אחריך במועדון תרבות, תהיה כאן מלכת התיאטרון הישראלי, ליה קנינג, היא כבר מוכנה. וגם רוקפור בהופעה חיה והמפגש המיוחד של שפרה עם רוצפיות. מועדון תרבות, מיד אחריך. יש למה לצפות. טוב, לא מעט אמצעי תקשורת העלו באחרונה את השיח סביב הלבוש במגזר החרדי. אצלנו כאן כמעט 900,000 צפיות בפייסבוק של כאן לסרטון בגדי המלך. מלך זילברשלג עם המדריך המלא למלבושים בקהילה החרדית. הנה קטע. כל החרדים נראים אותו דבר. לובשים צבעים אחידים, שטרים מלאים ומעיל שחור. כשאני הולך ברחוב, אני יודע לזהות אם האדם שעומד מולי הוא ליטאי, חסיד בלז או בכלל שסניק. טוב, אני לא יכול להסביר לכם הכל ביום אחד, אבל בואו נדבר על המס. שלום, אנד גרוזמן. שלום, שלום, ערב טוב. מגיש התוועדות ברשת מורשת וגם ב-360, עיתונאי. אז מה קרה? מה התעורר? למה אנחנו מדברים על זה פתאום כל כך הרבה? זהו, מסתבר שפתאום החילונים נורא נורא ככה מתעניינים באיך בדיוק החרדים מתלבשים ולמה. עשינו גם אצלנו ב-360, אצלכם פה בכאן, ועוד עשו על הנושא הזה. האמת היא שמעבר לכל ההבדלים בין הלבושים לחרדים, דבר ראשון, חשוב דבר אחד, שהם התלבשו שונה. אחרי זה כבר למה דווקא השונה הזה ולא השונה הזה, אבל לחרדים נורא נורא חשוב עצם העובדה שהם מתלבשים שונה מאנשים אחרים. למה? בואו נראה באמת קטע של הרב מרדכי בלוי, הוא יושב ראש משמרת הקודש והחינוך, באמת מהגורמים בעלי כוח שמשמרים מאוד ככה את התרבות החרדית בצורתה הנוכחית, והוא מסביר את זה בצורה מדויקת מאוד. הלבוש עושה את הבן אדם. חרדי, כדי להיות מבודל מהרחוב, זה סטטוס. אם הוא לובש לבוש חרדי, הוא חרדי. אם הוא לא מקפיד על הלבוש, זה מראה משהו על הפנימיות. כלומר, זה בעצם חלק מהמחויבות, אבל מה עם התוכן? זה לא אמור להיות העיקר? זה בדיוק העניין. הם אומרים האידיאולוגיה החרדית טוענת ומתבססת על מדרש שטוען שהיהודים במצרים, יש מדרש שאומר יהודים במצרים הצליחו לשמר על עצמם בין כל בגלות מצרים בגלל שהם לא שינו שמם, לשונם ולבושם. שבעצם זה כל מה שמרכיב תרבות, שם, שפה של הבן אדם וגם הלבוש שלו, והם אומרים זאת הדרך לשמר, והם אומרים זה בכלל לא חיצוני. להפך, כדי לשמר את הפנימיות שלך כיהודי חרדי שומר מצוות, בתוך כל תרבות המערב שנורא נורא ככה מפתה אותך בהרבה הרבה כיוונים, אתה חייב לשמור על מדים. אז רגע, בוא תקצר לי את ההבדלים המרכזיים. זהו, עכשיו אם אנחנו כבר נכנסים, אחרי שהבנו שצריך לבוש שונה, סוג של מדים, אז למה בדיוק המדים האלה? אז הרבה מהם זה, יש קצת פריטי לבוש שיש בזה כל מיני מניעים הלכתיים, למשל יש חסידים שמקפידים שהחולצה תיסגר ימין על שמאל. יש בזה איזשהו, כן, רוב החולצות שלנו היום זה שמאל על ימין. לא שמתי לב לזה, אוקיי. כן, ימין על שמאל, וזה כי על פי הקבלה צד ימין זה צד שמבטא יותר חיוביות וחסד, צד השמאל זה יותר ככה שורש הגבורה, דברים יותר ככה קשים ודין משפט כזה, ולכן צריך להגביר את החיוב על השלילה. אבל באופן כללי, לרוב או פרטי הלבוש, גם החרדים עצמם יגידו, אין איזה הסבר. זה פשוט מסורת. מסורת והיסטוריה ותרבות, ויש בזה הבדל נורא משמעותי בין החסידים לליטאים. ופה יש נקודה נורא מעניינת. לפני בערך 170 שנה הייתה ברוסיה גזירת הלבוש. רצו להכריח את החרדים של אז, את היהודים של אז, להתלבש באופן מערבי. עכשיו, החסידים אמרו חייבים להתעקש על זה, ולכן הם באמת התעקשו על זה, והמשיכו להתלבש כמו שהם, עם קצת שינויים, אבל שימרו את זה. הליטאים אמרו לו, אין שום צורך להתעקש פה, והנושא הזה אפשר להתלבש כמו התרבות אופנתית של אז. עכשיו, מה שקרה זה שהליטאים, כשהם הגיעו לארץ, הלבוש שלהם זה בעצם היה לבוש אופנתי של אז, אבל הם הפכו את זה פתאום, ככל שהאופנה השתנתה, הם נשארו עם האופנה של אז, כי הם פה בארץ, דווקא מול המאבק מול היהודים, מול הציונות, חייב אותם עוד יותר להישמר, וגם הם הבינו שצריך להיזהר יותר. במדינת ישראל 2017,
מה הטרנדים החזקים? כלומר, לאן לקחתם את זה עכשיו? תראה, כמה ששומרים על המסורת וכביכול לא עושים שום דבר חדש ומשמרים את הישן, בפועל זה חברה כמעט מיליון נפש, חברה חיה, ברור שיהיה כל הזמן חידושים. יש טרנדים מפה ולפה. יש גם נביאי אופנה כאלה? יש, כן, אנחנו, בוא נראה קטע באמת של ליפה שמלצר, הוא יוצר מוזיקלי נועז מאוד ככה בחברה החרדית, והוא גם ידוע מאוד בתלבושות שלו שהוא משלב, הוא לא מתלבש באופן מערבי, הוא לוקח את התלבושת החסידית, אבל עושה אותה ככה מגניבה קצת. רבינו נחמן בפרגל, אשרינו שזכינו. מה אומרים הרבנים על די-ג'יי ליפה? זהו, אני אגיד לך, ליפה ועוד אחרים, יש היום את אחד הטרנדים הגדולים, גם בארצות הברית, גם בישראל, זה בגיצ'ה עם נצנצים. בגיצ'ה זה סוג של לבוש חסידי ככה, חליפה ארוכה כזאת, עם פספסים, והם משלבים בזה ככה דברים זוהרים יותר, ונגד זה יצאו. אדמור מצאנז יצא במפורש, בן חסידיו דיבר נגד זה. הרבה פעמים אנחנו גם רואים אדמורים אחרים מדברים נגד משקפיים מודרניות יותר, רוצים להישאר במשקפיים השמרניות, הנה זה פה. זאת אומרת, התרבות הזאת היא משתנה, והרבנים עוצרים, אבל היא קצת משתנה, וככה נראית בסופו של דבר חברה חיה. לגמרי. איזונים ובלמים. דינמיקה מרתקת. מנדי גרוזמן, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה, לילה טוב. 15 ביוני, יום 50 מעבר לפינה, זה הזמן מהיום למחר. בואו, תפתחו יומנים. בשעה 10:30 באצטדיון נתניה תיפתח ועידת המחר של הציונות הדתית. אירוע ראשון מסוגו עם 300 מנהיגים שידונו בחזון המשותף לעתידה של הציונות הדתית. מי שאגב לא יהיו שם הם חברי הכנסת של הבית היהודי שמחרימים את האירוע. ב-11:30 יערך בסלוניקי טקס הנחת אבן הפינה למוזיאון השואה בעיר, במעמד ראש הממשלה נתניהו. המוזיאון וגם מרכז תרבות ענק שם, הם יפתחו רק בעוד כשנה וחצי, יממנו את הפרויקט הזה ממשלת גרמניה, ואיל ספנות יווני. אגב, אחר כך יערך בסלוניקי מפגש משולש של מנהיגי ישראל, יוון וקפריסין, בהשתתפות שרים משלושת הצדדים. 8:30 פותחים את הדלתות במועדון הברבי בתל אביב, ויותר מאוחר תתחיל שם הופעה מיוחדת וחד פעמית. חוגגים 25 שנה לצאתו של האלבום המיתולוגי של משינה, מפלצות התהילה. עוד מחר מציינים בכל העולם, זה יום המודעות הבינלאומי נגד פגיעה בקשישים. מה צפוי אצלנו בגזרת מזג האוויר? מיד תראו. התחזית משודרת בחסות. מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. מחר יישאר דומה, חוץ מבדרום, שם יתקרר מעט, ממש מעט. בסוף השבוע, שממש מעבר לפינה, יהיה חם מהרגיל בכל האזורים. התחזית משודרת בחסות. מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. סיימנו. כל המהדורות שלנו כאן זמינות, באתר כאן וביוטיוב, ואנחנו זמינים גם כל הזמן במייל, lila@kan.org.il. נתראה פה גם מחר ב-10:30. לילה טוב.